שלום, אני חגית. היוזמה שלי היא מתייחסת ללוחות פעילות לילדים בכלל ולילדי ADHD בפרט. הלוח הראשון שאנחנו רואים פה זה לוח הצלחה. לוח הצלחה במשימות זה שאנחנו ההורים קובעים אתגרים, רושמים אותם כאן לילד. זה יכול להיות אתגרים שקשורים בהתנהגות, לעצב את ההתנהגות, או דברים שקשורים לעזרה בעבודות בית, שיעורי בית ודברים כאלה. אנחנו בעצם יכולים לתת חייכן כל פעם שהילד מבצע משימה, או עידוד אחר נוסף. ובעצם כשהמשימה בעצם מסתיימת מבחינתנו, ההורים, אנחנו יכולים גם בסוף לתת איזשהו תגמול, ואז בעצם לקבוע עם הילד תגמול שהוא יכול להיות חומרי או לאו דווקא חומרי. וכשמסיימים והם עומדים באתגר, הם מקבלים את התגמול. הם מחכים כאילו למתנה בסוף. זה לוח ראשון. לוח שני שהצבנו זה לוח מה בקלמר, הוא מיועד בעיקר לילדי כיתה א', אבל כמובן ילדי ADHD יכולים להשתמש בו אפילו עד כיתה ד'. זה בעצם אומר מה אנחנו צריכים להכניס לקלמר בתחילת יום לימודים, ומה אנחנו צריכים להחזיר לקלמר והביתה בסיום יום הלימודים. לוח נוסף שיש לנו זה לוח תפריט. אנחנו יודעים שילדי ADHD הם מאוד חשוב להם התבניות ודברים מובנים. הם רוצים לדעת מראש מה קורה. זה בעצם, זה התפריט היומי שלהם בארוחת העשר. הם קובעים אותו, הם מעצבים אותו, וזה מה שהם מקבלים כל יום. לוח נוסף שאנחנו מעצבים כרגע זה לוח משימות בוקר וערב, גם לידי ADHD, שבעצם אומר להם מה הם צריכים לעשות כל בוקר בלי להיעזר בהורים. זה מה שאנחנו עושים, ובשביל זה בשביל היוזמה הזאת אנחנו צריכים את העזרה שלכם. פרטים נוספים יהיו באתר, או באתר של ההשקעה, או באתר שלנו שנקרא www.togetherwithadhd.co.il. תודה.